שוב, אם יש לה נגיד בעיות שיניים, אז אני רושמת בטיפול מערכת עיכול, דגש על שיניים וחניכיים. אוקיי, אני רק מזכירה, אני ממש נכנסת, אני יכולה גם לעשות זחל, ממש להיכנס על המפרקים, ממש זחל על הבעונות, שההתמקדות שלי היא ממש על המפרק וגם ביניהם. זה כל השיניים וחניכיים. קצת רגיש לך, אני חייבת להגיד. נכון, כי גם בעיות שיניים. אוקיי. זה כבר רגיל, כן. לא, זה יכול להיות גם לכל בן אדם, לא קשור דווקא לגיל. אבל בגיל מבוגר לכולם יש בעיות שיניים. מספיק שילדה פעמיים והשיניים שלה גמורות. חניכיים... כן, לא קשור דווקא לגיל, תדעי לך. לא, ההריונות... כן, זה גומר את הסידן, זה שאר עושה נסיגת חניכיים וכאלה. אצלה פשוט זה מאוד מורגש. איך אני מרגישה את זה? גם המפרק מאוד בולט לי ביד, אין פה כאילו משהו שעוטף אותו. כן, אין לו עטיפה, הוא מאוד בולט. כן? וגם האצבעות שלי, האגודל שלי ממש שוקעת לתוך החניכיים. אני כאילו ממש יכולה להרגיש את הנסיגה. נסיגת חניכיים. בדיוק, אני ממש יכולה להרגיש את זה. יש פה איזשהו מרווח. איפה? תשמעו, זה כאן. תראי גם איך זה שוקע. את רואה את השקע הזה? והמפרקים שהם בולטים זה כאילו הבעיות כאילו השם לא אמור... זה שיניים וחניכיים. אוקיי, אז העבודה שלנו היא גם בזחל, אני יותר מתמקדת על המפרקים מכל הכיוונים, וכניסה ממש עם האגודל שלי לבין הבעונות. ושת, אני תמיד עובדת כלפי מטה, אני עושה זחל קטן. עושה בשתי הרגליים. מאוד רגיש, מרגישה את הקריסטלים פה? יש לה פה המון קריסטלים וממש רגישות. ממש יכולה לעזור לה עם צורבת כזאת? בדיוק, זה בדיוק מה שאני עושה כרגע. זחל קטן למטה. בגלל זה באסה לשלום מטפלים. ועבודה סיבובית, עבודה סיבובית על הסוגר פה. אוקיי? שהוא חלש. כן, גם הסולר פלקסוס ממש. כן, אבל הסולר הוא טיפה ליד. הוא פה. פה. אוקיי? מה זה? יופי. אז אם נגיד היינו עושה טיפול, אז הייתי עושה דגש על מערכת עיכול, שיניים, חניכיים וושת. ככה הייתי כותבת את זה. סביר להניח שאולי לא הייתי בוחרת לגעת דווקא בכבד כרגע, למרות שאני רואה שהוא... כן. כן. למה? אני מתלוננת יותר. היא זה מה אומרת, יש שהיה, לי בדיוק, צרבות, אז היא בדיוק. כאילו יכול להיות שהייתי תעבוד, בוחרת לעבוד על הכבד בשלב כאילו אחר, על שלב העליונה. מאוחר יותר. רגע, אוקיי? ואז את על עכשיו עובדת הכבד, בכבד, כן, על זחל הכבד, בכבד. ובדיוק, זחל, ועל הקיבה, אנחנו עובדות בזחל. כבד קיבה בזחל. זה משנה. כמו שתי בערב, שתי בערב. מה? רק בוושת זה חשוב. כמו שאנחנו, הכיוון. תמיד למטה. הוושת תמיד למטה. אוקיי? ותנועה סיבובית על הסוגר פה. יש? הוושת זה בעצם, אפשר רגע את המים שלי פה? בבקשה, תודה. זה בול איפה שהפננת שלך נכון, זה ממש אחד על השני, ממש תודה. אחד על השני. בסדר? יש פה הרבה עניין אצלך. עכשיו נורא בא לי לשאול אותך איך את כועסת. אם את כועסת בכלל. אם זה קורה. לא מספיק. אז הכבד שלך מספר לי את זה, כי כל האקשן שיש פה מראה לי על הרבה מאוד... כאילו עצירה. ואני תוהה איך זה יוצא. עכשיו, יכול להיות שהבדיקות שלך תקינות וברוך השם הכל בסדר. עדיין זה מחשיד אותי. כאילו עדיין אני אומרת, רגע, מה... בסדר, טוב שהבדיקות תקינות, אבל יש פה הרבה שערה. תסתכלו את הכבד שלה, כמה הוא גואש. כן? תסתכלו על כל הדבר הזה פה. בסדר? כן. יופי. כל טיפול, טוב, לבלב אנחנו יודעות, נכון? לבלב אנחנו כבר יודעות. מסתמים אנחנו פשוט נוגעות בהם. יש לנו פה את התוספתן, אוקיי? ויש לנו פה עוד שניים. אני פשוט מסמנת אותם עם היד כרגע. 1 ו2, רק בנגיעה, רק בשביל סימון כרגע. אוקיי? בכל טיפול אנחנו עושות ניקוי מעיים. כל טיפול. מסיימות, ולא משנה אם הכנסתי את זה כמערכת עם דגש או לא, כל טיפול רפלקסולוגי מסתיים עם ניקוי מעיים. ניקוי מעיים אנחנו עושות אותו 3 פעמים. יש לנו פה 3 רבדים. צמוד יותר לגפיים, באמצע, ואחד, ממש 3 פסים. 1, 2, 3. כיוון שזה, בסך הכל האצבע שלי היא די רחבה, אני פשוט עושה את זה 3 פעמים. בסדר?
העבודה על המעי היא ממש, כמובן, מרגל ימין, מההתחלה שלו, תנועה של זחל, ואני דוחפת. איפה זה אכל פה? גם וגם כאילו? דוחפת, עוברת לצד השני. ככה גם אם את עובדת על רגל אחת. ממשיכה את התנועה, זה איבר אחד מרכזי. מערכת שאנחנו עובדים עליה עם שתי הרגליים חשופות, נכון? כן, בדיוק. כן, תמיד. יורדת למטה ודוחפת. המון פעמים בסיבובים יש שם תקיעות. שם זה תקוע. בדיוק, יש שם תקיעות, אז אני קצת יותר מתעכבת. את יכולה להרגיש את העוצמה. וזה בשלושה יש פה הרבה עניין אצלה במעיים, אוקיי. דוחפת, כאן, יש לנו את הסיבוב, אני קצת מתעכבת פה. ומורידה, את מרגישה את זה? אני יכולה אפילו לעבוד עם החלק הזה, כשאני מרגישה שזה מאוד תקוע. ועד סוף הסיבוב. ויורדת, סיבוב והחוצה. ממש כמו קריסטלים, עוד תקיעות כזאת בפנים. את תרגישי תכף, תרגישי את זה. החוצה של הצד השני? הנה, אנחנו עושות. החוצה והחוצה, שתי כפות הרגליים, בתנועה כזאת, ממש החוצה. חלוכלת ופית הבאת, מוציאה. זה הסיום בעצם של המעי. רגע, איך היה המעי הדק? שלוש פעמים. המעי הדק הוא תנועה סיבובית. תנועה סיבובית. בלי כניסה. מעי גס? לא צריך, לא. פשוט תנועה... כן, הגס זה העניין. אנחנו עושות את זה 3 פעמים. לא לפחד להיכנס ולדחוף. זה אחד הדברים שאנשים די מהר קמים אחר כך לשירותים. דוחף, החוצה, וחלוכלת ופית הבאת. וזה בשתי זה פי הטבעת כן. והחלחלת. אפשר בתנועה סיבובית, לא חייבים ביחד. כן. זה את עושה בעדינות? בעדינות. לא צריך להיכנס פה יותר מדי, כן. הוא בעדינות. תסתכלו רגע כמה הוא מרגיש אחרת גם על הרגל, בקושי נוכח. עושה שוב. אמרת על המעי גס שעובדים עליו? המעי הדק שלך. מה? על המעי הגס וגם על הדק שעובדים כל טיפול? כל טיפול את מסיימת אותו בניקוי מעיים. ככה זה נקרא. רגע, ואחרי המעי גס, המעי דק. אחרי. את עושה סיבוב, תנועה סיבובית. זה גם קשור לזה שעושים בכל טיפול. כן, בתנועה כל סיבובית. טיפול לא משנה אם תנועה הוא סיבובית. קשור למערכת העיכול. כן. יש... ככה מסיימים טיפול.